בשנת 1941 נכנסו הגרמנים, ואחרי כמה חודשים כבר עברנו לגטו, בסוף העיירה. היינו 10 איש, היה רב גדול, ופחדו לצאת. אמא לקחה אותי והיינו פעם בשבועיים יוצאים, והיינו קצת אוכל. יום אחד, בדרך, כבר היינו קרוב, זה היה 10 קילומטר ברגל הלכנו. אז פתאום שמענו פולקה אחת, צעקה מרחוק, אם אתם רוצים להיות בחיים, לא להיכנס לגטו. באותו יום, הגרמנים עם האוקראינים, מתלווים, לקחו את כולם מהגטו, ורצחו אותם. הלכנו והגענו לכפר מרטינובקה, צ'כים שם אגב. וראינו בהתחלה מדבן, ועל יד זה היה קש. נכנסנו לקש והתחסינו. כל היום אנחנו היינו בשקט. היינו רק שומעים גרמנים ובחוץ, אבל אנחנו לא זזנו. בלילה, אמא הייתה יוצאת לאיזה בית בלילה, דופקת ומבקשת קצת אוכל. נתנו לה לחם, קצת תפוחי אדמה מבושלים. כל יום, כל שעה, כל דקה, זה היה נצח. אסור היה לעשות אפצ'יק, כי הם ידעו שמתחבאים בכפר הזה, מרטינובקה, יהודים. אז אנחנו למדנו שלא עשו אפצ'יק. עד היום אני לא עושה. יום אחד, כשישבנו בתוך הקש, שמענו שתי ילדות מדברות ביידיש. אמא לקחה את הקש ממנה קצת, והיא אמרה ככה, היא קרה, מה אתם מדברות ביידיש? מישהו ילד יראה, הוא תכף ירוג אתכם. בואו. ואז התחלנו להתחבות ביחד. אז פעם הם הלכו לבקש אוכל. אחת אמרה, שזה נורא מסוכן, איך אתם יכולים, אפילו אחד זה מסוכן. למה אתם צריכים להיפרד? אי אפשר 4, יתפסו אתכם. אז החלטנו, אנחנו ניפרד, חשבנו. אז פתאום אמא נרדמה באמצע קש לכמה דקות, ובחלום היא חלמה שאבא עם תפילין ועם תלית וסידור, אומר לה, אתם רוצים להיפרד, אל תפרדו, אתם תשארו בחיים. אמא התעוררה ואמרה, אנחנו נהיה, מה שיהיה, נהיה ביחד 4. זה היה ינואר, היינו באיזה גורן. ואני אמרתי לאמא, אמא, כבר נמאס לי, אולי נגיד כבר נלך לגרמנים. כי כבר לא יכולים, קור ורב. אז אמא אמרה, תראו, אני מבוגרת, ואתם עוד ילדים, לא נכנע לגרמנים. וככה נשארנו כולם.